לא מסוגל. אם הוא לא מסוגל, אז למה אתה... אז הוא כבר לא קורא לזה שתיים. מהיבט מסוים הוא מבין שזה שתיים, אבל מהיבט אחר הוא מבין שזה אחד. הבעיה שהוא... מהיבט אחד אתה מבין שגם אותו מישהו ברא. כי אתה קולט שיש פה איזה משירות. אבל מהיבט אחר אתה מבין שזהו, זה אין פה, זה לא באמת שונה. כי זה, כי זה תכלס כאילו אותו דבר. אז אם אתה אומר שהמקיף נמצא גם בתוך הצורה, אז האין סוף הזה נמצא גם בתוך כל אחד מאיתנו? כל מה שנמצא במהויות ומטה, נמצא בתוך ממלא את סך כל הדברים. כן, גם האין סוף של האין סוף. קחי את האין סוף. עד לכאן. קחי את האין סוף. שנייה, קח את האין סוף הראשון. הגענו ליש ואין כאחד. ניתן לו עכשיו עוד אין סוף מהויות פנימיות, קח את האחרון בקצה במרחק האינסופי, הוא עכשיו ממלא את השולחן. כן. אבל אנחנו קוראים לכל הדבר הזה מהות אחת. יש בו שני היבטים. יש גם היבט של מי ברא אותו, יש אלוהים לפני אלוהים, יש גם היבט של לא, זה רק אחד, כי זה אלוהים אחד. נגיד, מי ברא את אלוהים? עוד אלוהים. ומה ההבדל ביניהם? אין הבדל. אז זה נקרא שיש אלוהים תמיד קיים. שני צדדים. כמה אלוהים ברו את העולם? 100. מה ההבדל ביניהם? אין הבדל. אז זה נקרא אלוהים אחד. כן, אבל אם אתה אומר שזה מהויות אינסופיות, אז כאילו, אבל ככה בנויות גם הצורות. לא יכול, לא, לא יכול להיות ברמה הלוגית שיהיו שני דברים אינסופיים, מוחלטים. איך אינסוף מוחלט? אם הוא אינסוף, הוא אינסוף, איך הם נכנסו אחד לתוך השני? למה? המקום הוא אינסופי. הזמן הוא אינסופי, אבל המקום לא ממלא את הזמן, והזמן לא ממלא את המקום. זה שני אינסופים מקבילים. הם מקבילים. זה אינסוף של מקום, זה אינסוף של זמן. אבל אין סוף מוחלט שהוא יותר גדול מהזמן המקום, לא יכול להיות שניים. כאילו, אז איך שניים? מה ההפרדה ביניהם? תבין, אם הוא אין סוף, אז איך יש עוד משהו? לא, לא דיברתי על זה. דיברתי על משהו אחר. תסביר, מה אתה... דיברתי על ה... טוב, מדבר על אין סוף מהויות. אבל האין סוף מהויות, איך שאתה מדבר עליהם, זה נשמע כמו צורות. נכון. נכון, ולכן זה לא יכול להיות. כי אין הבדל ביניהם. נכון, אז זה בדיוק מה שאני אומר. למה אנחנו מבדילים בין? תקרא עוד פעם את הפסקה מהתחלה, וכמובן... וכמובן, שגם ישות אחת ללא כל הגדרה... עכשיו, ומי שרוצה שיהיה לו יותר קל להבין את מה שאנחנו מדברים, מה הוא צריך לעשות בזמן הפנוי? לקרוא את הספר. כי כל מה שאנחנו מסבירים פה נמצא בפרקים אחרים, כי אנחנו פה זה כבר מורכבות של מלא תהליכים. יש בספר פרקים אחרים, שאם אתה מבין אותם, אז אתה מבין את זה בשלושה. אני שם לב שאין קשר לסדר של הספר, לכן אמרתי צריך לקרוא אותו כמה פעמים מהתחלה לסוף. זה לא משנה חלק ראשון, חלק שני. אין משמעות לזה. ודרך אגב, מי שלא מבין את הפרק הזה, לא מבין גם את הפרק הראשון. מי שקורא את הפרק האחרון 20 פעם, זה אותו דבר? תקשיבי, אם את לא מבינה את זה עד הסוף, לא הבנת שום דבר עד הסוף. כי כל מה שכתוב פה, אני אראה לך שכתוב בכל שאר הפרקים במילים אחרות. כמו שקודם הראיתי, במקום להגיד מהות צורה, אמרתי צבע שחור, צבע לבן. אז במקום אחר, שכל ואמונה. כן, זה לא קשור רק לספר, אם תביני, דבר רק מבנה, זה רק מבנה רעיוני, מבנה. אוקיי, תקרא עוד פעם, וכמובן... וכמובן שגם ישות אחת ללא כל הגדרה, גם זו הגדרה שנפרדת מהצורות עצמן. אוקיי. ולכן, בשורש אין הבדל, גם לא בין הצורה לבין המהות שלה. וגם זו הגדרה. ולכן, בשורש יש עוד מקיף אחר. שמאחד את כל ההגדרות עד אין סוף. וזו המשמעות של אלוהים שיצר אלוהים אחר עד אין סוף ללא נקודות התחלה. ואף על פי כן הכל אחד, כי מהות המקיפים היא אחת וגם נפרדת בו זמנית. הלאה, וכל הדברים... וכל הדברים שבעולם נפרדים... נכון, שאחרי שמבינים וקוראים רואים שהכל היה כתוב. נכון, אחרי שמבינים וקוראים... אתה לא יכול להסביר את הנקודה הזאת כי עדיין לא התפסרה. אני לא יכול להסביר את הנקודה הזאת. אני יכול להסביר נקודה מוגדרת. אתה יודע את הנקודה הזאת, אבל אתה יודע איזה נקודה. את האלוהים שצר אלוהים שזה עדיין אחד. כל מה שבאתי להגיד, שיש אין סוף אלוהים, אבל אין הבדל ביניהם. למה? עוד פעם, את זה... מה זה אלוהים? אין הגדרה. אז יש אין סוף, אין הגדרה. אז אין הבדל ביניהם, זה אחד. יש פה אין סוף ספרים. מה ההבדל ביניהם? אין הבדל. אז ספר אחד. מבחינתי, אני מתייחס אליו כאל ספר אחד, זה הכל. אתה שמעת, אמרתי, אחרי שהם מבינים וקוראים, רואים הכל, הנה כתוב, אתה רואה, הכתוב, הנה כתוב. רק התבוננות, מבינים, אוקיי, וכל הדברים... אם אני מחלק את הספר למקום וזמן, אתה עושה סלייסים, אתה יכול להגיע לסלייסים, של כל רגע ורגע, יש ספר חדש, שהוא בן סוף, ובתוך הזמן הקצור. אתה יכול להגיד מה שאתה רוצה. נכון. נכון, מה שאתה רוצה, תפליג עם הדמיון, וכל הדברים... וכל הדברים שבעולם נפרדים זה מזה בזמן ובמקום. וזמן ומקום הם לאו דווקא זמן ומקום ממשיים,
אלא זמן ומקום כשני מימדים שמאפשרים את קיומם של הדברים. כי כדי שתהיה משמעות של משהו... אני רק רוצה להגיד לכם איפה המהלך מוביל. המהלך מוביל לזה שקודם כל הבנו מה המהות של המציאות, הבנו את הקצה, אוקיי? ומי שנסה להעמיק בשכל שלו, יגיד לא, אולי כל מה שאמרנו עכשיו זה בשכל, אולי יש איזה דרך להגיד משהו אחר בלי השכל. מי שינסה בלי השכל להבין מה המהות של המציאות, יגיד לאותה מסקנה. הוא לא יבדיל, אם אתה בלי שכל, הגעת לדד אין שלה, יש בין זה אחד, בכל מקרה. מה זה בלי שכל? בן אדם יגיד, רגע, אבל כל מה שאמרנו עכשיו זה עם שכל. לעשות הפוך. אולי ננסה לחשוב בלי השכל. ננסה לחשוב בלי שכל. מה המהות של המציאות? ננסה בלי שכל לחשוב. תנסה לבדוק מה הגבלות השכל, ותנסה לחשוב בלי הגבלות השכל. הפוך, נגיד הפוך. הפוך, ואחר ננסה לחשוב בלי שכל בכלל. לא משנה, איך שלא תסובב את הגלגל. איך שלא תסובב את הגלגל. תגיע לאותה נקודה. אתה תגיע לאותה נקודה. זה, בלי שכל. כי אי אפשר להבין את זה. בן אדם יבוא ויגיד, רגע. אתה הוכחת לי שיש בהם זה אחד. דוגמה, שהמהות יש בהם כאחד. אבל כל מה שהוכחת לי נשאל על השכל שלך. אולי אתה טועה. אני אגיד לו, תציע אלטרנטיבה. כל אלטרנטיבה שהוא יציע, הוא יגיע לאותה מסקנה, בעיקרון. והוא מגיד, עזוב, אולי כל מה שהשכל שלך אומר לך זה טעות, אז רק כנס אתה לא יודע שום דבר. אז אם אתה לא יודע שום דבר, הגעת לאותה מסקנה. כי מה שאמרתי בעצם זה, אתה לא יודע שום דבר. אבל אם אתה לא יודע שום דבר, אתה לא יכול להתנגד למשהו. אמרתי, בעצם אתה לא יודע שום דבר. מה שבאתי להגיד, שמה שאמרתי, זה עכשיו שנייה. אז אני רוצה להסביר לכם את המהלך. אנחנו הראינו שהמהות של הכל זה יש ואין כאחד. שאת שואלת, האם אני קיימת או לא? תשובה, אין הבדל בין יש לאין. אבל מה שהמהלך מוביל, לאיפה זה מוביל? זה מוביל לזה שאחר כך תבין שאין הבדל בין המהות לבין הצורה. מה זאת אומרת אין הבדל בין המהות לצורה? כרגע הבנו שהמהות של הכל זה יש ואין כאחד. אבל עדיין אנחנו יודעים שיש הבדל בין מקום שיש בו הבדל בין יש לאין, לבין המהות שאין בו הבדל בין יש לאין. לדוגמה, בעולם שלנו יש הבדל בין יש ספר לאין ספר, אבל במהות אין הבדל בין יש לאין. אז אנחנו הבנו שבמהות של הספר, הספר עשוי מאין הבדל בין יש לאין, והאין ספר עשוי מאין הבדל בין יש לאין. הבנו. אבל לא הבנו עדיין, אבל עדיין בראש יש הפרדה בין הנפרדות של יש הבדל בין יש לאין, יש הבדל בין יש לאין, לבין אין הבדל בין יש לאין. הגענו להבנה שהמהות של היש ספר והמהות של האין ספר היא מאין הבדל בין יש לאין. אבל לא הגענו להבנה שאין הבדל בין ההבדל בין היש ספר לאין ספר, לבין האין הבדל בין היש ספר לאין ספר. בסוף אתה צריך להגיע להבנה שאין הבדל בין המהות של הכל לבין הכל. לבין הכל. זאת אומרת, יש לנו כרגע שתי פרספקטיבות של מציאות. אם כרגע כל אחד ואחד שהבין הכל, ישאלו אותו, מה הבנת? אתה יודע מה הבנתי? אתה רואה פה נפרדות. תדע לך שבמהות של זה, אין הבדל בין יש לאין. אי אפשר לדעת מה זה. אין הבדל, אין איזה. אבל עדיין עשית הפרדה בין העולם החיצוני שלנו לבין המהות של כל הדברים. אני רוצה שבסוף לא תבדיל בין המהות האחת של כל הדברים לבין כל הדברים. מה זאת אומרת? זה לא שתגיד שיש רק מהות, זה לא שתגיד שיש רק צורות, ותגיד שאין הבדל ביניהם. זה לא שבסוף תגיד, זה לא שבסוף תגיד יש רק מהות, או יש רק צורות. זה שלא יהיה אצלך הבדל בין הצורות לבין המהות. זאת אומרת, תבין מהי המהות, תבין שבמהות אין הבדל בין יש לאין, ועכשיו תבין שאין הבדל בין הצורות, לבין המקום שאין בו הבדל בין יש לאין. אם הבנת את זה, סיימת. כי עכשיו זה הבלתי פריק. אתה ככה אתה חי. ככה, מה שאומר? זאת אומרת שאתה אומר עכשיו... נגמר, זהו, אין ככה אתה חי. נגמר, זהו, סיימנו. אין, נגמר. כי הרבה אנשים יכולים עכשיו לחזור על ההסבר של, אתה יודע, ובסוף נגיע שאין הבדל בין יש לאין. אבל בבוקר שהוא הולך לעבודה, הוא אומר, נכון, שבמהות אין הבדל, אבל פה יש הבדל. תמיד אנשים דורכים להדגיש. אתה יודע, במהות אין הבדל, אבל פה יש הבדל. נכון שיש לכל אחד, אבל פה יש הבדל. הם תמיד מבדילים בין האחדות לבין הנפרדות. תמיד מסבירים לך, זה, אבל יש הבדל בין הנפרדות לאחדות. ואיך אני מקבל שיש אחדות. מקבל שבשורש הכל אחד. מקבל שבשורש אין הבדל בין יש להם. אבל פה בעולם שלנו יש הבדל בין יש להם. פה בעולם שלנו. בסדר. אני רוצה להביא את הבן אדם להבנה. שאין הבדל בין העולם שלנו
שיש בהבדל בין שניהם, לבין האחדות שאין בהבדל בין שניהם. אבל זה לא הבנה, זה חוויה. ככה הוא יחווה. זה, קוראים לזה הבנה. כי ההבנה תביא את החוויה. אם היית בטוחה ב-100% שאין הבדל בין ה... יש בהם כאחד לבין ההבדל, אז היית חווה את זה. אז הייתי חווה אחדות. ונפרדות בו זמנית. ונפרדות בו זמנית. זה לא שלא היית חווה את ההבדלים. לא. אני מחדד, אני מחדד. הבדלים, עניין של חסרים. היית חווה חסרים. למה שלא תחווי חסרים? אני שואלת. לא, את היית חווה הכל. כן. רק שלא היית חווה את זה כשונה מההפך שלו. זאת אומרת, היית חווה חסר לי מיץ, אבל לא היית חווה את זה כשונה מלא חסר לי מיץ. היית חווה שחסר לך, אבל לא היית חווה שזה שונה מלא חסר לך. תראה? כן, הבנתי שאלה שם, כאן אני מבינה. את לא, אני אוהבת, אתה עושים ש... לא, זה לא... תראי, יש פרספקטיבה שבה אין הבדל בין שניהם. את אומרת, אם רק הייתי המהות, זאת אומרת, תראה, אם הייתי המהות של המציאות, מבחינתי אין אצלי הבדל. אבל אני לא המהות של המציאות, אני צורה של המציאות. את עדיין מבדילה בין הצורה לבין המהות. אני רוצה שתהיה אחד, שיתאחד, מה זאת אומרת, יתאחד? שתביני שאין הבדל בין להגיד יש ואין, לבין להגיד רק אין, או רק יש. שבמוח, את תגידי עדיין יש ואין, אבל זה לא, אבל זה בו זמנית גם... לא אמר בעצם שום דבר. זה כמו שתגיד, יש פה שלוש ידיים, שבעצם אין הבדל בין יד אחת. אם את אומרת, יש פה שלוש ידיים, את אומרת, יש פה יד אחת, מבחינתם בחווה נשארת על אותו דבר. אז למה אמרת ש... אבל אני רוצה שתהיה מסוגלת להתייחס אחרת, פעם אחת שתתייחסי על זה כאלה שלוש ידיים, פעם אחת כאלה יד אחת, ושיהיה אצלך הבדל. ושבו זמן, ייתן אצלך הבדל. עכשיו, אם היית משוכנעת ב-100% שפה ושיש יד ואין יד זה אותו דבר, שזה אחד עם ה... תראו, אנחנו הגענו למסקנה שהמהות של יש יד והמהות של אין יד היא אותו דבר. זו המסקנה שהגענו, שהמהות של יש ואין היא אחד. אבל זה לא יכול להיות. אבל זה לא מחובר, אז מי יכול להיות לא יכול להיות? זה נושא אחר עכשיו. הגענו למסקנה ש... שנייה, בוא נבין את המבנה. נניח שזה לא יכול להיות, אחר כך נראה שזה יכול להיות. בוא נלך בעיקרון. הגענו למסקנה לא מוכחת, לא יכול להיות, אוקיי? הגענו למסקנה ש... המהות של יש יד והמהות של אין יד היא אחד, שאין בו הבדל בין יש לאין. זה המהות, תדע לך, תודה, מצד האמת אין הבדל בין יש לאין יד. אבל זה מצד האמת. אבל יש את הצד שלנו שיש בו הבדל בין יש לאין יד. אני רוצה שתגיע למסקנה נוספת. אחרי שהבנת שבמהות אין הבדל בין יש יד לאין יד, עכשיו תבין שאין הבדל בין, אין הבדל בין יש יד לאין יד לבין ההבדל ביניהם. זאת אומרת, שיש יד ואין את זה שונה, אבל אין הבדל בין זה לבין המהות שבו אין יד ויש את זה אחד. ואז סיימנו. זה אחוז הניגודים. זה סיימנו, זה נגמר. נגמר. כי אין הבדל בין... כי, לא, כי יש לנו את הניגודים, יש לנו את...